ואני שואלת את עצמי, בטוח היו לכם שיחות. לא. לא? לא. שום דבר? שום דבר. מהיום שהוא נכנס לפוליטיקה, ובמיוחד עם זה שהוא נכנס לליכוד, אני לא רוצה להגיד מילים קשות, אבל מי שמצטרף לביבי, שונא את ישראל. מי שמצטרף לביבי לא אוהב אותנו. מי שמוכן לשבת עם פושע, אין מילה אחרת להגדיר את הבן אדם הזה, הוא לא אוהב אותנו. את יודעת, אני הייתי אצל אמנון לוי לפני כמה ימים, שבוע שעבר, לא, לא אתמול. כי אתמול היית גם. הייתי אתמול, אבל הייתי גם שבוע שעבר. ישבנו בחוץ, בהפקה, חבר'ה, בא לי מישהי ואמרה לי, תשמע, הוא כזה נחמד. אמרתי, תסביר לי איך הוא יכול להיות נחמד. איך הוא יכול להיות נחמד שסקנות הולכות ברחוב בלי מסכה ועוסקים אותם. כאילו, זה החיות שלו. איך הוא יכול להיות נחמד? איך הוא יכול להיות מחד שהוא יודע שביבי פושע והוא מוכן ללכת להגן עליו? לא רק הוא. כל מי שנכנס לממשלת, זה ממשלת זדון. זה ממשלה לא לגיטימית בעליל. אסור. הדבר הזה זה הדבר הכי... תשמע, הדבר שהכי מרתיח ומטריף אותי זה איך יכול להיות ש-11 שופטי בגץ לא ראו פסול בזה שהאיש הנבזה הזה, בנימין נתניהו, יכול להיות ראש ממשלה תחת 3 כתבי אישום. זה פשוט... אני לא מצליח להבין את זה. דרך אגב, אחת השאלות זאת הייתה שאלה שנשאלה פה, גם דרך אגב, באחד השידורים הראשונים שלנו, אם אני לא טועה, על ידי יובל דיסקין, שאמר איך זה יכול להיות ש-11 שופטים החליטו פה אחד, אבל... תראה, בסוף אני אגיד לך, בדומה למה שאתמול ינון מגל אמר לך באותה השיחה שהייתה ביניכם, בא ואמר, זה ראש ממשלה שנבחר בבחירות דמוקרטיות. זה לא, אבל זה לא נכון. חבר'ה, זה לא נכון. זה מטורף שאומרים את זה. תקשיבי, 62 מנדטים הצביעו בבחירות האחרונות, לא ביבי. בני גנץ יצא ל3 מערכות בחירות עם אמירה כזאת. ביבי שכר בביטחון המדינה. אנחנו חייבים לבדוק מה קרה שם. אנחנו חייבים לראות, לעשות ועדת חקירה ממשלתית בנושא הצוללות, כדי לדעת מה קורה שם, ואיך יכול להיות שהוא הרוויח 16 מיליון שקלים. 3 מערכות בחירות ברצף. אדון, אני לא יודע כבר איך לקרוא לו, בנימין נתניהו, בא ואמר, בני גנץ, הוא יש עליו דברים, הסורים והאיראנים, ואני לא יודע מי יודע עליו. זה מלכלך על זה, זה מלכלך על זה. זה אומר שהוא בגד במדינה, למעשה. אני אומר את המילה, הוא לא אמר את המילה. ואחר כך אתה הולך להיות שר ביטחון שלו, להיות בובה שלו, בשביל לנסוע באאודי. את יודעת שבני גנץ, דרך אגב, את יודעת שבני גנץ, יש לו גם מסך שחור ליד הבית. הוא למד מהר איך להיות נוכל. יש לו גם מסך שחור ליד הבית, אנחנו כל יום רביעי אצלו, יש מסך שחור, ממי הם מתחבים? ממי הם מתחבים? איך יכול להיות שבן אדם שאומר, אין כלום, לא היה כלום, ואני זכאי והכל בלה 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 בלה, 11 שנה, האיש הזה ראש ממשלה, אין שר אחד שהוא מינה שהוא ראוי לתפקיד שלו, אחד, הכל מכר את האזרחים, הם מוכרים אותנו. אתה יכול להבין, את האהדה כלפיו, כי בסופו של דבר, לא, אתה יודע, אתה אומר 62... אני מבין את... בטח שאני יכול להבין. כי אתה אומר 62 מנדטים. זה מאוד פשוט. אתה אומר 62 מנדטים, אבל בסוף, כשאנחנו מסתכלים על המפה הציבורית, חצי בערך, חצי מעם ישראל, נכון, בחר לבנימין נתניהו עם כתבי האישום. בוא, תראי. אני רק אשלים את הנקודה, עם כתבי האישום, עם זה שיש עליו עננת חשדות, עם הצוללות, עם ה-16 מיליון שהוא הרוויח. בסוף, חצי מעם ישראל בא ואמר, עם כל אני רוצה אותו. למה? עם, יש סיבה, יש סיבה מעויה. ומי אמר את זה? הוא אמר את זה. אבל מי אמר את זה? מי בעם אמר את זה? זה העצוב. האנשים הכי מסכנים במדינה. עדות המזרח, אנשי הפריפריה. ולמה? הוא מטפטף שנאה מהיום הראשון
שהוא נהיה פה. הוא מטפטף פחד. זה מה שהוא עושה כל יום, עוד טיפה של פחד לאזרחים. כל יום לגרום לאנשים לחשוש, אוי אוי אוי, מה יקרה לנו אם ביבי לא יהיה פה? איפה הסורים? איפה האיראנים? איפה כל העולם? פתאום אין אף אחד? עכשיו אנחנו שום דבר? כאילו אף אחד לא מאיים עלינו? איפה היו 15 שנה אימו עלינו? היינו בפחד אלוהים מהם, ועכשיו איפה הם? סדר, אתה מאוד כועס. אני מאוד כועס. אני מאוד, את יודעת, בוא תקשיבי. אני יצאתי למחאה הזאת, אני על סף בכי, אני יצאתי למחאה הזאת, כי יש לי ילד קטן בן 8. אם הייתי יכול לקחת אותו מפה, להעיף אותו מפה, הייתי עושה את זה. אני במקרה לא חי עם האמא שלו, אנחנו חיים באותו יישוב, אנחנו לא חיים ביחד. אני לא יכול לקחת את הילד שלי היום ולכת לארץ. הייתי הולך לארץ אחרת. למה הילד הזה, אתה יודע, הוא לפני חודש וחצי שאל אותי, אבא, תגיד, ראש הממשלה, הוא כמו אבא שלנו? הייתי בשוק, אני לא יודע מה לענות לו. אני אמר לו, כן, אמרתי לו, כן, הוא אמור להיות ככה. אבל ראש הממשלה הזה הוא אבא רע, הוא אבא מכה, הוא אבא שמתעלל. תחשוב, אמרתי לו שאני כל יום ארביץ לך, סתם. אנשים פשוט, הבורות גורמת לאנשים. אני עובד, תראה, אני לא איש הייטק ולא שום דבר, אני גם סיימתי 9 שנות לימוד בסך הכל. אני מלגזן במפעל מתכת, סביבי רק ביביסטים, מהמנהל עד אחרון הפועלים. אתה רואה את הבורות של האנשים, אתה מראה להם, אתה מסביר להם עובדות. אתה צודק. ברק ביבי, מה עשו לנו מפאי? מה עשו לנו מפאי? אתה לא חושב שיש משהו בסדי, בכעס הזה? הרי בסוף בסוף, גם כשאותי שאלו לפני כמה חודשים, מהו סוד הכוח של בנימין נתניהו? ואני חזרתי בדיוק לדבר הזה, לפצע של האשכנזים והמזרחים שקיים פה בארץ. זו צלקת שמסרבת להגליד, דרך אגב. מכיוון שהוא כל הזמן גורם שהיא לא תגליד, אני לא מבין את זה. כל התקשורת מריקלין וסגל וסגל והוא שאתמול מגל וכל הסמרטוטים האלה שיונקים העתינים של ביבי, הולכים לשיר אותו שירי מוזיקה, כולם אשכנזים. הוא האשכנזי האולטימטיבי, פריבילג. מי זה ביבי? הוא נולד גדל ברחביה בארצות הברית. מי הוא בכלל? איך אתם מסתכלים עליו כמשיח שלכם? הבן אדם הזה בז לכם. הוא לא רואה אתכם, הוא רואה סמרטוטי רצפה. זה מה שהוא רואה במזרחים. מה הוא רואה? אבישי בן חיים. זה הסמרטוט, זה קאפו. מי זה אבישי בן חיים? זה הסמרטוט הכי גדול במדינת ישראל. זה בן אדם שקורא לעצמו פילוסוף. ישראל הראשונה, ישראל השנייה. לך לאלף הזזלים תלך. אתה יודע, אני מסתכלת בסוף... אני מניחה שאתה תצא מפה, ויש מי ששומע את הדברים שאתה אומר, ואני שומעת אותך מדבר מדם לבך. וגם השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, השתמש לא פעם ולא פעמיים במילה הזאת, אתם, השמאלנים, כבוגדים. את יודעת מה הבדיחה? אנחנו, אבל מדינה בלי מוסר יכולה להתקיים, ריבונו של עולם, מי אתם מבלבלים את המוח ימין שמאל? מה קשור ימין לשמאל? יש שקר ולא שקר, מוסר ולא מוסר. מה קשור ימין ושמאל? זה מה שמטריד, הרי זה השיח שהוא רוצה שיהיה. זה השיח שמחפשים שיהיה. אנחנו ואתם. ואני אומר, מה קשור השיח הזה בכלל, ריבונו של עולם? מה זה קשור השיח הזה של אתה ואני? אנחנו מדברים על מוסר, אנחנו מדברים על אמת. אני לא מוכן לשקר, הילד שלי לא שמע ממני מהיום שהוא נולד מילת שקר, ולא משנה כמה שאלה קשה הוא שאל. כשאתה מסתכל. ואני, את יודעת למה אני ככה? כי אני לא מפחד. כי אני דובר אמת. אני לא מפחד. הם יכולים לנסות להרוג אותי, אין לי בעיה עם זה. אני ממש לא מפחד. למה אתה אומר את זה? כי אני יודע שתקשיבי. כל מעשי האלימות במדינת ישראל אי פעם, כל הרציחות, כל הדברים באו מימין לשמאל, מגולדשטיין ועד אמיל צרי, כבר אני לא יודע את השם, זה זוכר את השם, בסדר, לא משנה, כולם, ועמי פופר, ולא יודע, כולם, ויגאל עמיר, כולם באו מימין, אנחנו לא אלימים,
אנחנו לא רוצים אלימות. אני אגיד לך מה, אני חושבת שיש אלימות בשמאל. אני חושבת שהיא קיימת, היא קיימת אלימות בשמאל, וזה משהו שאנחנו לא יכולים... תני לי דוגמה. זה לא משהו... בוא תקשיב, גם בהתבטאויות, ואני גם רואה, ובוא, אי אפשר להאשים אותי במישהי שהיא נוטה לצד כזה או אחר. אבל אני חושבת שיש אלימות בשמאל, אני חושבת שלפעמים בשמאל גם לא מבחינים שהתחילו להשתמש באותם שיטות של הצד האלים הזה שאנחנו מדברים עליו, על הצד ה... תני לי דוגמה, אני רוצה לתת... בהתבטאויות, אם זה בהתבטאויות כמו בהמות, כמו חסרי מוח, כמו... אתה עדיין יושב פה, אני אגיד לך מה, אתה עדיין יושב פה, ואני לא שמעתי אותך מתבטא בביטויים של בהמות, חסרי מוח, אתה מדבר על שקרים, על חוסר, על לא... נכון, אני מדבר על מוסר. אבל יש... וכמובן שבכל קבוצה... אבל אפשר להיות אחראי על כולם, אתה בקושי יכול להיות אחראי על עצמך. אני לא צריכה להגיד לך, החרדים, הקורונה, התיוג של אנשים, זה מגיע מהשמאל, אי אפשר להתעלם מזה, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. אבל עוד פעם, השיח הזה הוא לא נכון. זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד, שחררו אותי משמאל ימין. אני מדבר על מוסר, כל חובשי הכיפות, כל מי שנכנס לממשלה והוא חובש כיפה, הוא משקר. הוא פשוט בז לדת שהוא מייצג אותה. תגידו, זה נורמלי שאריה דרי שר פנים? בחיית אמא שלכם, כאילו מה, אנחנו מדינה של מפגרים? הבן אדם היה אשכרה, ישב במצוער בתור שר פנים. החזיר אותו, רק אצל ביבי יכול להיות שהוא חוזר להיות שר פנים. את יודעת שלראש עיריית ירושלים יש 6 סגני שרים? את יודעת את זה? זה לא. אז יפה, אז עכשיו אני מגלה, יש לו 6 סגני שרים, תגידי לי למה להזזל אדון משה ליאון הבובה של אריה דרי צריך 6 סגנים. כדי ש... כדי שיהיה את מי לשמן ואת מי לתת, בטח. ומי משלם את זה? אנחנו משלמים את זה. עכשיו מה בא ואומר האיש המסכן הזה, הפועל הפשוט, אני דפקתי את המערכת, לא משנה, אני מכיר את זה אני לא רוצה להכניס משפחה לכלותו, אני מכיר את זה ממקום קרוב של... ראית, אני יוצאתי מהם 2,000 שקל, אני לקחתי מהם 5,000 שקל. הלו, זה הכסף שלי. אני משלם מיסים. אבל אתה יודע, סדי, אני חייבת להגיד לך, ולפני שאנחנו מסיימים, בסוף, בסוף, זה נראה שכל מי שנכנס למערכת הזאת, נהיה אותו דבר. אני מאמין, ואני לא מאמין, אני בטוח. אנחנו נעשה ניקיון במדינה הזאת. זה לא יישאר ככה. אנחנו נעשה המוגלה הזאת שנקראת ביבי נתניהו, וכל הלקנקנים סביבו, מירי רגב, וגלנט, וזוהר, ולא יודע מי, ואמסלם, לא תגידו לי, בחיית, אני אהיה לבד, בדיחה, בן אדם אחראי על הסייבר, אני לא בטוח אם הוא יודע להקליד על מחשב, חבר'ה, הוא אחראי על הסייבר במדינת ישראל, תגידו מה, אנחנו מטומטמים? הבן אדם הלך, הכניס את החוק הנורווי, כי הכניס את השחורדינית הזאת, את האוסנת לא יודע מה, היא תבחר את השופטים במדינת ישראל, הלו, איפה הגענו, איפה אנחנו חיים? היא תבחר שופטים! נו, בחיית טראפקום! סדי, עוד לסיום, עוד 10 שנים, איזה מדינה אתה רואה בשביל הבן שלך? אני רוצה לקוות שתהיה מדינה נאורה וליברלית. יש לי משהו, את יודעת, באים החבר'ה האלה המזרחיים שאוהדי ביבי, שונאים ערבים. הם שונאים ערבים! הרי זה מה שהחדיר להם. הלו, אתם ערבים, יהודים, ואת ערבייה מוסלמית, והוא ערבי נוצרי. אנחנו ערבים! תרצו איפה שלא תהפכו את זה, באנו ממרוקו ובאנו תימן ובאנו לא יודע, מאלג'יר, באנו מאיפה שלא באנו. אנחנו ערבים! אנחנו ערבים! כמו שיש אמריקאי נוצרי ואמריקאי מוסלמי ואמריקאי לא יודע מה, יש ישראלי שהוא מוסלמי וישראלי שהוא יהודי, זאת אומרת, אנחנו כולנו אותו דבר! איזה שטויות האלה, רבקום. סעדי. קודם כל יש פה תגובות מדהימות אליך, ואני, אתה יודע אולי מה אני אומרת? אני אומרת שאולי אנשים צריכים להפסיק להגיב ולצאת ולהצטרף גם אליך, ולצאת החוצה ולעשות. בדיוק בשביל הדבר הזה, בשביל הילד שלך והילד של כולם. יש לי משפט אחד בבקשה. בבקשה. אני פונה לכולם, חברים,
ראש הנחש זה בבלפור. תפסיקו עם השטויות האלה, אנחנו לא מקבצי נדבות. זה לא יעזור לשום עצמאי אם הוא יקבל 7,000 שקל. זה לא יעזור לו, כי הוא חצי שנה לא קיבל אגורה. זה לא יעזור לו. זה לא מה שיעשה אותו טוב, הוא יעשה לו טוב בחיים. אנחנו צריכים לשנות שם למעלה, להוריד את ביבי ואת כל חבורת המשחטים שלו מלמטה, להפריד את הדת מהמדינה, שלא יהיה ליצמן בתור שר בריאות יעשה מה שהוא רוצה במדינה, ואריה דרעי יעשה מה שהוא רוצה במדינה. הם רוצים ללמוד תורה, שילכו לעבוד וילמדו תורה. למה אני צריך לממן את זה?